את הקר של מישור אדומים, כאשר מעליו אנחנו רואים את האזור של, אני מצביע בכלליות, מקביל למצוק העתקים. אנחנו רואים את הכמר של רכס המונטר לכיוון המער סבא, זאת אומרת הרכס שנמצא ממערב לנו כאן. אחרי הרכס הזה אנחנו יושבים, אתם יושבים עליו בעצם, נמצא הקר של בקעת אורקניה. בקעת אורקניה, אחריה אנחנו כבר מגיעים לאזור שאנחנו אוהבים לטייל עליו, רמת המדבר, וכלפי מטה מצוק העתקים. בקעת אורקניה מהווה נתיב קדום, כאשר מדובר בדרך האורך שמדבר יהודה מיריחו לעין גדי, כמובן הוא לא מגיע בדיוק לעין גדי, יש לנו את מעלה הציץ שגם בו אנחנו הובלנו מספר טיולים, ויש מעלות נוספים שיורדים אל נאות המדבר למטה. אפשר להבין, רואים את הפתחה הגדולה שנמצאת שם מדרום, מצפון לנו, זו הפתחה של הקדרון, סירה, של הקומרן, נחל שחחה, שאחר כך נפגוש אותו מצפון למבצר, הוא הנחל שאחד היובלים החשובים ביותר של הקומרן, יורד שם, ובעזרת השם בכל המועד הבא או בחנוכה אנחנו נוביל לשם את הטיול הבא. דרך הסוכר עברה פה? דר בסוכר עברה שם בכיוון של נבי מוסה. יתקן אותי אם יש כאן מישהו שמכיר אותה טוב. על המדרון הצפוני של האוג. אוקיי, באזור, תפיסה הכללית, האוג, שם. בואו, לא ניכנס, לא נסתה עכשיו לכיוון. בואו נתקדם רגע בכיוון שלנו, של האתר שכאן, ואחרי זה נדבר. אסביר גם לגבי הסוכר, אבל לא כאן. דיברתי על הדרכים, ישנם דרכים חשובות מאוד שיורדות מגב ההר לכאן וחוצות את בקעת אורקניה. כאן אנחנו מגיעים למבצר. המבצרים שימשו בעת העתיקה, אתם יכולים לקפל את זה בבקשה, את הכיוון הבנו, ותודה. המבצרים בעת העתיקה שימשו להגנה על הדרכים, הצירים החשובים, להגנה על מעברים הכרחיים, ואנחנו יכולים בפירוש לראות את המיקומה של האורקניה, הגבעה הגדולה שמעלינו כאן, המצודה הגדולה שישבה עליה, מבודדת ויושבת מעל הבקעה. למעשה תפקידים נוספים היו מלבד השליטה בדרכים, המבצרים שימשו להגנה על השליט ועל משפחתו ולשמירה על אוצרותיו. המבצר של אורקניה הוקם כנראה לראשונה על ידי החשמונאים, או על ידי יוחנן הורקנוס או על ידי בנו אלכסנדר ינאי, שקרא על שם אביו הורקניה. בטיול קודם אנחנו פגשנו את הנתיב שהלך מירושלים לאורקניה והלך למטה למעלה מזין, המעלה היפה, למעגן המלכותי, כדי להגיע אל מעבר לירדן למחבר, מעבר לים המלח למחבר, למצודה נוספת של החשמונאים ששלטה בכל הרכס שמולנו. לאחר מותו של אלכסנדר ינאי, קיבלה שלום ציון את השלטון, ירשה, ולמעשה כאן אני לא אכנס להיסטוריה, אבל בשלב מסוים היא נותנת את מבצריה, מוותרת על מבצריה, ומשאירה אבל בידה שלושה מבצרים. את אלכסנדריון, זאת אומרת סרטבה, את מחבר, ואת הורקניה. של שלושת המבצרים שנשארו בידיה של שלום ציון. עדויות נוספות שאנחנו מוצאים לתהליכים שעוברים בתקופות האלו, אני לא אכנס לעומק הסיפורים, אבל
יוספוס מספר, קודם כל הוא אומר ששלומציון השאירה את זה כי היא שמרה שם את עיקר אוצרותיה. כולנו מבינים שהיא בעצם שברה לעצמה את אתרי המפלט שלה כדי להינצל בימים קשים. מתכוונים על אוצרותה, פה מתכוונים לאיפור. בין היתר. אוקיי, יוספוס מספר לנו גם על אודות נסיכה אלומה של צאצאי בית חשמונאי שמתבצרת כאן, זה כבר בתקופה ההרודיאנית, ואז הורדוס צר עליה. וזאב משל פרסם אודות דייק שהוא זיהה בקטע שנמצא כאן מצפון לנו, בכיוון הוודיות, מקיף... מצפון לנו, מדרום לאורקניה ומצפונה, מדרום למצודה ומצפונה. אני מניח שכרגע יהיה מאוד מאוד קשה לזהות משהו מהסיפור הזה. ייתכן וזה עדות לאותו סיפור של יוספוס פלביוס, אודות הנסיכה האלומה. אני עברתי בעצם כרגע תקופה, כי דיברתי על החשמונאים ועברתי להורדוס. הייתה גם תקופת הרס למבצר הזה בדרך. הורדוס בעצם בנה אותו מחדש. אני מניח שהשתמש ברוב האבנים המסוטטות היפות של החשמונאים, ובנה אותו מחדש, הגדיל אותו, הגדיל את מערכות המים שעליהם אנחנו נדבר בהמשך, והוא השתמש בו לכמה תפקידים נוספים. אז הורדוס היה לו תסביך רדיפה, ופחד מקשירת קשר נגדו, ויוספוס מספר לנו מאוד יפה. ולאנשי העיר, כמובן ירושלים, לא הותרה לא אספה ולא הליכה, מוכר לכם מהקג"ב? או ישיבה בחבורה, אלא הכל היה נתון להשגחה. עונשיהם של אלה שנתפסו במעשיהם היו קשים ורבים היו, שהובאו בגלוי או בצנעה אל המבצר אורקניה והומתו שם. אז רבותיי, זה גולג, כן. מעניין הדבר שבסקרים, בשיפולים שאנחנו רואים אותם מן המבצר ומזרחה, התגלה בית קברות הודיאני. תשאלו, איך לפי הממצאים שנמצאו בתוך הקברים, חפירתם, אמנם הבדואים חפרו, אבל הם העבירו את זה למשלחת שהייתה כאן, משלחת של מגילת הנחושת שעליה אני אספר בהמשך. ויש דיווחים על בית הקברות הנרחב הזה. דמות נוספת שנקברה כאן. הורדוס היה איש מרושע מאוד, קשה מאוד. הוא לא חמל על אף אחד. ובימיו האחרונים, נדמה לי 5 ימים לפני שהוא מחזיר את נשמתו לבורא, סרטן התחת. הוא פשוט שומע, נתקל בבנו אנטיפטרוס שחותר תחתיו. הוא פשוט מצווה לקחת אותו, וככה כותב לנו יוספוס: והמלך התחזר על מחלתו וקרא בקול גדול לשלוח את שומרי ראשו ולהמית את אנטיפטרוס, בנו בכורו, כן? ואת גופתו ציווה לקבור באורקניה. אחר ימיו של הורדוס המבצר חרב, ובערך 250 שנה אחר כך אנחנו נתקלים בנזירים בתקופה הביזנטית. הנזירים לוקחים את אותם אבנים ובונים פה מצודה, סליחה, מנזר. המנזר נקרא קסטליון, או המצודה כמובן, המבצר, או בארמית סורית המילה למבצר היא מרדה, ומכאן כנראה נבע השם שהמבצר, המקום הזה קיבל ברבות הימים בערבית אל מירד. מרדה, מירד, חורבת אל מירד, חורבת המבצר. חשוב לדעת שהמבצר, המקום הזה לא נחפר, הוא רק נסקר, יש המון סקרים של השטח והמון סקרים של הכיפה, ולמעשה אין לנו שום מידע מה קורה בתוכה. יש ממצאים במערכות העליונות, אבל אין לנו שום אפשר, שום דבר חפור, מסודר, רציני, שחזורים וכו'. את
יותר מאוחר אני אראה לכם תרשימים של איך זה לכאורה נראה שנעמוד מול זה. אנחנו כרגע מתקדמים. אני מבקש שוב לשתות. יש אחד שחוזר, תרים את היד. שניים חוזר, ממש חוזר עכשיו גם. פרשת הקורונה, אנחנו מתחילים תכף פרשה שגם היא מסתיימת באותו נושא. והנושא הוא הציווי של הקדוש ברוך הוא אל משה רבנו, עלה אל ההרים הזה, הר נבו, וראה את ארץ כנען. ככה מסתיימת הפרשה הקודמת, נכון? הפרשה הבאה שאנחנו נקרא, וזאת הברכה, למעשה סיום התורה כולה, מסתיים בביצוע. הקדוש ברוך הוא עולה יחד עם משה רבנו ומבצע את התצפית. הר נבו לעבר הירדן, פחות או יותר במקום שאנחנו נמצאים בו כרגע, ממש כמעט בקו ישר מזרחה, מוכר, עד היום נושא את השם ג'בל נבה, יש ג'בל נבה, יש שם שני חורבות, חירבת צייה, חירבת מחתיר, שמזוהות כנבו המקראית, נבו מוזכרת כאחד מערי ראובן, כשאנחנו מגיעים לבקש את נחלת עבר הירדן, היא נמצאת במקום חוץ מקראי מאוד מאוד חשוב, כתובת מאישה שמספר עליה שהוא כבש אותה, לקח ממנה, קודם כל הרג בה כ-7,000 איש, ולקח ממנה כלי מקדש, והביא את כלי המקדש האלה למקדש של כמוש. גם אצל יוסף בן מתתיהו מופיע איזשהו אגדה על הנביא ירמיהו שעולה להר נבו, מגלה שם מערה עם כלי המקדש וכן הלאה והלאה. מה שאבל מעניין הוא שאם נשאל את עצמנו, כשנכנסנו לכאן, וזה מתקשר גם לעוד דבר, כשנכנסנו לכאן עברנו על המבנה המאוד יפה עם מלא כיפות שנקרא נבי מוסה, נכון? איזושהי מסורת מוסלמית מאוחרת, כי בקוראן היא לא נמצאת, שמשה רבנו נקבר כאן. אנחנו הרי יודעים שמשה רבנו לא נכנס לארץ ישראל, אז איך הוא נקבר כאן? הם לא מאמינים ב... האומנם אגב משה רבנו לא נכנס לארץ ישראל? למסורות יש אבירות טובה. אז בואו נבדוק שנייה את הדברים. אני אשאל אתכם שאלה, קראנו בפרשה האחרונה וגם עכשיו בפרשה על הסיפור הזה של הציווי לקדוש ברוך הוא לעלות ולראות את משה רבנו, כאילו למשה לראות את הארץ. אם משה רבנו רוצה לעלות לראות את הארץ, הוא לא צריך את הציווי עם הקדוש ברוך הוא. עולה, הוא אדם חופשי, יכול ללכת ולראות, מן הסתם הוא גם עשה בטח תצפיות. פה הוא מקבל ציווי, תעלה, תראה ושמה לא תבוא. למה? הקדוש ברוך הוא, סליחה על הביטוי במילים שלנו, אוכל לו את הלב? כאילו מה, מתגרה פה? אתה תעלה, תראה, ושמה לא תבוא. למה? למה הקדוש ברוך הוא עושה לו את זה? בשביל להבין את זה, צריך לחזור לתצפית הראשונה לארץ ישראל. מי עושה את התצפית הראשונה לארץ ישראל? אברהם. אברהם אבינו. אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל, מקבל הבטחה, ארץ אשר אתה עומד בה, וכו' וכו', נכון? ממשיך הלאה, יורד לבאר שבע. חוזר חזרה מבאר שבע, סיפור עם לוט, בין אתל ובין מאי, סיפור עם לוט, לוט מתפצל, ואז מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? המקום כן. סנה עיניך וראה, אגב איפה זה היה, על הר חצור, אנחנו גם הגיונית מבינים את זה, וגם עם מגילה שנמצאת כאן באזור במדבר יהודה, מגילה חיצונית לבראשית, כתוב עליה הר חצור, סנה עיניך וראה, הארץ אשר אתה עומד עליה, ימה וקדמה, צפונה ונגבה, לך אתננו לזרעך. קודם כל הקדוש ברוך הוא נותן לו ציווי ואומר לו, שים לב, ראשית קנייה, ראשית ריבונות, ראייה, תצפית, תסתכל את כל חבלי הארץ שאתה הולך לקבל. זה תחילת הקנייה שלך. ואז תממש, קום והתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה ולזרעך. פעמיים הוא אומר לו, לך אתננה ולזרעך, כן? פעם אחת בראייה, פעם אחת בהליכה. אברהם אבינו, אדם שמקיים את מצוות השם עד הדקה האחרונה, עד ה, נקרא לזה המילימטר האחרון. מיער חצור, הוא מרים את העיניים צפונה, רואה את החרמון, מסתכל דרומה, סליחה, מסתכל מזרחה, רואה את עבר הירדן, מסתכל מערב, רואה עד אזור שפלת החוף. מסתכל דרומה, הוא נתקל ברכס גבוה יותר, חלחול 1021, אם הר חצור 1016, הר חלחול 1021. מה הוא עושה מיד? והיה על אברהם, וילך אל עיני ממרא. הוא עובר את הרכס של חלחול, כדי שיוכל להמשיך את התצפית. מכאן אנחנו לומדים שבראייה יש איזשהו סוג של, לפי ההבטחה האלוקית, סוג של קניין. אגב, בשניים אוחזים בתלית, רש"י במקום אומר, שיש סברה שראייה קונה, ראייה מהווה איזשהו סוג של קנייה. לכן אם ראייה, כשהקדוש ברוך הוא אומר לך, כשאתה רואה אתה קונה ארץ, אז כשהוא מעלה את משה רבנו, הוא אומר לו, כבר בפרשת ואתחנן, הוא אומר לוואתחנן, משה רבנו, ואתחנן אל השם, הוא מתחנן להיכנס. אומר לו הקדוש ברוך הוא, קום, תעלה, תסתכל על הארץ, לא תבוא, אבל יהושע אחריך ינחל את הארץ. למה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אתה תתחיל לקנות בראייה, יהושע אחריך יקנה ברגליים,
וברגע שהוא קנה ברגליים, מה קורה לארץ ישראל המזרחית? גם היא מתקדשת כארץ ישראל. שישה ערי מקלט, שלושה בערב הירדן, שלושה בתוך ישראל, לא יכולים לקלוט. אם עוד לא כבשו את ארץ ישראל, השלושה שם לא מתקדשים. ולכן מתחילים להבין, כשאנחנו מתחילים, בפרשת מתחנן הוא אומר למשה רבנו, סנה עיניך הוא ראה, ימה וקדמה צפונה ונגבה. אז מלא ימה אני מבין, מלא צפונה אני מבין, מלא נגבה אני מבין, אבל למה מזרחה? וגם את התצפית האחרונה, אני אסיים בזה, מתחיל התצפית מהרי גלעד. למה הרי גלעד? משה רבנו נמצא בהרי גלעד, לא צריך תצפית על הרי גלעד. אבל אומר לו הקדוש ברוך הוא רמז, שבני ישראל ירשו את עבר הירדן, גם הגלעד מתקדש. זאת אומרת, ארץ ישראל תגיע אליך. אתה לא תיכנס לארץ ישראל, לא תעבור את הירדן. אבל ברגע שהעם, יהושע והעם, ירשו את ארץ ישראל, ממילא עבר הירדן מתקדשת, ואז יוצא שאתה איפה קבור? בארץ ישראל. המסורת הערבית אמרה, קבור בארץ ישראל, העבירה אותו את הירדן, אבל כמובן לא אותו, אלא את גופתו. אז אנחנו נמצאים בדיוק על המקום, סתם עוד אני רק אסיים באנקדוטה קטנה, השביל הראשון שסומן כשביל, מה שנקרא בסימון השבילים, היה השביל שעולה מכאן לכיוון רס פשחה, כדי להגיע בדיוק אל מול הנקודה שבה משה רבנו תצפת אותנו. הצפוני יותר, ראיתי את המפתח של הקומראן, אבל נחל נוסף, נחל גדול נוסף עובר כאן מדרום, כאשר את הביקה הוא לא חוצה בצורה מרשימה כל כך, חוץ מזה שדבר אחד מרשים בו, יש בו מלא ביוב, זהו הקדרון. בחלק המערבי שלו יש לו קניון, קניון משמעותי עם המנזר היפה ביותר בארץ, חוץ ממנזר מרסבא, מנזר היפה ביותר בארץ, אולי בעולם כולו, לדעתי. החלק שאחר הבקעת אורקניה, גם בו יש קניון, שבו אנחנו היינו בפסח האחרון, ואז יש את המדרגות, את המפלים שיורדים אל ים המלח. עצרנו כאן כי בנוף פה בולט מתחם גדול. אני לא יודע אם אני אשתמש במושג מתחם חקלאי. יש פה מבנים, יש פה טרסות, יש פה אזורים מעובדים, מיושרים. ולא מצאתי בשום מקום את יכולת הספקת המים לכאן. כי כשאתה מדבר על משהו שהוא חקלאי, אתה צריך יהיה לו הספקת מים. ולאו דווקא מאיזה שהם בורות שנמצאים בסביבה. כשאתה בוחן את המפה, אתה מזהה שבעצם הנחל שרואים אותו יורד כאן, מצפון אלינו, בעצם, כן, כדי שיהיה לנו איפוס, אנחנו רואים את הגמלים למעלה על הרכס. הנחל, בעצם, קודם ראינו את האורקניה מצידה המזרחי, מכיוון הבקעה, ועכשיו אנחנו לא רואים את אורקניה מצידה המערבי.
אבל מערכות המים האדירות שעליהם אני אדבר יותר מאוחר ירדו אל האורכן ים מהכיוון הזה. ולא מופרך לחשוב, אני אומר, לא מצאתי איזה שום מקום שמתוך יתרות המים של מערכות המים של אורקניה זרמו עמות לכיוון הזה ועברו את הרכס בדרך כלשהי ונגיעו לכאן ונתנו את הספקת המים למקום הזה ולמאגורה הגדולה שנמצאת פה ולמאגורה הגדולה שנמצאת שם. בקיצור, כל השטח קיבל כמות מים לא מוכח, ראינו עמות באזור הזה, אבל אני אומר, זה תיאורטי. דורש התייחסות במקום. אנחנו לא נתעכב כאן, אני מבקש שכולם לשתות. גובה בערך 280, התחלנו ב-130 למטה, בבקעת אורקניה. מה זה? מה שהיינו למטה? בסדר. אפשר לראות פה עכשיו מסביבנו חציבות. החציבות האלה זה איזושהי תופעה שתופסת תאוצה בעשור האחרון באופן מאוד מאוד משמעותי בנחלי מדבר יהודה. באזור של מזרח גוש עציון יותר מאשר פה. פה זה אפשר להגיד החלוץ הכי צפוני של הסיפור הזה שאנחנו מכירים. ואפשר לראות פה שהם היו פשוט מגיעים מבית לחם או מירושלים, מזרח ירושלים, כן, הגיעו לפה, ישבו פה כלים כבדים, בגרים וכל מה שצריך, מכונות ניסו, ראיתם פה את החתיכות המנוסרות, החתיכות יפה של, של שיש ושל אבן ירושלמית כזאת או אחרת. את כל הפסולת אגב הם גורסים ועושים איזה חצץ, זה החצץ שאיתו בונים אחרי זה את הבתים בירושלים, אחלה חצץ. וזה חתיכת צלקת מאוד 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 רצינית במדבר. כשמסתכלים על זה מלמעלה, ואתם, יש פה רחפנים שאנחנו מראים אותם מדי פעם, אז רואים את זה ממש קטם, קטם רע, ממש קטם רע במדבר. כל הסיפור הזה יש לו שני סיבות עיקריות, אחת מהן כמובן כלכלי, אבן טובה שווה כסף, יש פה אבן טובה, מעולה, אבל הסיפור הרבה הרבה יותר גדול ורציני של הדבר הזה, זה תוכנית שנקראת תוכנית צלם פיאד, או תוכנית שורשים אנחנו קוראים לה. התוכנית הזאת היא בעצם מדברת על השתלטות של פלסטינים מבית לחם שנמצאת ממש מעלינו, מבית לחם ומגוש עציון, בדרום יותר גם מערב, מזרח הר חברון, לתוך המדבר. השתלטות לתוך המדבר ומשם איזשהו חיבור ליריחו. בסדר, כיום, רק שתבינו, כיום כל הממשק בין בנימין הפלסטינית, נקרא לזה ככה, לגוש עציון הפלסטיני, הכל עובר דרך מישור אדומים, דרך עצמתים שם של מישור אדומים. הכל. כל פלסטיני שרוצה לנסוע מרמאללה לבית לחם חייב לעבור דרך הצומת הזאת. אוקיי? אין לו דרך אחרת. דרך ענתה וכו'. וכל השאיפה שלהם זה למשוך מזרחה. אנחנו יודעים שיש המון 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 מימון, מימון אירופאי בתמונה וגם קנדי, יש לנו פה איזשהו בור מים שיש לידו שלט גדול עם הוקרה לממשלת קנדה על תרומתה הנכבדה לתחזוקת בורות המים במדבר יהודה. למה השלט רוצה? כן. ובשנים, בארבע-חמש שנים האחרונות התחילה גם כן תופעה של ניקוי של בורות מים, תחזוקה של בורות מים, ביטון שלהם. הוציאו על זה כספים אדירים, אדירים, אדירים. מישהו שהיה אולי בביר אדיר, מכיר את המקום הזה? ביר אדיר? מישהו היה בביר אדיר? ביר אדיר זה כשמו כן הוא, ביר ואדיר. היה זה כנסייה לכם. כן, נכון, דיר זה כנסייה. מנזר ליתר דיוק. מה זה? נכון, זה מתחת למעלה עמוס. יש שם, עשו שם לדעתי מפעל בטון שנפתח במיוחד בשביל הדבר הזה. זה בור, זה איזושהי מאגורה שביטנו אותה ועשו שם ממש מפעל בטון עצום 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 ויש שם כמות של עשרות רבות אם לא מאות של קובים מים שמשמשים אחרי זה את העדרים ומאפשרים לעדרים לשהות פה למטה. אז העדרים, בורות המים, המחצבות בנחל עמוס למשל, אגב זו תופעה הרבה הרבה יותר חמורה, אנחנו מתיינים פה באופניים, אחד המסלולי אופניים הכי, שעבדנו עליהם הכי קשה במשך השנים. הגענו בסתיו שנה שעברה ופשוט ראינו שהוא נפרץ לכל אורכו בדרכים כמו פה שאתם רואים. ועמדנו שם עם דמעות אמיתיות בעיניים ולא הבנו מאיפה זה נפל עלינו, ואז התחלנו ממש לחקור את הסיפור הזה והבנו שזה פשוט מגמה, ממש מגמה מהר חברון, גוש עציון ועד אלינו פה, הכל מושך מזרחה, חזק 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 חזק.
ואת האמת, זה שאנחנו פה היום זה בשבילי להגשים חלום. אז הבטחתי לעצמי שנתחיל להביא לפה אנשים ככה למדבר יהודה, כי מפה זה מתחיל. זה גם נכון. להשקיף על מבצר הורקניה ואת ההשלמה של מערכות המים, שם נדבר. אבל עברנו קודם, הראיתי לכם את אמת הקדרון, האמה שמגיעה לאורך מהדרום, מהקדרון, ואוספת את המים לכאן. ועכשיו אנחנו פוגשים כאן משמאלנו ליד סימון השבילים הלבן אדום של בני דודינו שמתחרים בנו בטיולים באזור הזה. אנחנו רואים אמת מים. אוקיי, זוהי האמה הדרומית. היא מאספת מדרום לצפון. האמה, מה? השביל. השביל הזה הוא אמת המים הדרומית. אוקיי? כן. רק שנייה. עצור רגע שלו. מאיר, מה? למטה אתה מראה אותה, את ההמשך שלה, בסדר. היא ממש עוד... לא, הם ירדו אלינו, הצטרפו ביחד לאמה השנייה, ושניהם עוברים בגשר גדול של 750 מטר שחוצה את הערוצים לכיוון אורקניה. עוד מעט אנחנו נבין את הכיוון. אבל תזכרו, שתי אמה הדרומית שמגיעה, הכחולה שמצוירת כאן, אמה הצפונית, הירוקה, השני קילומטר, קילומטר 900 בערך, שמגיעה מכאן, ואחרי זה גשר שמגיע לאורקניה עצמה. כל מי שרואה גשר שמביא את המים, 750 מטר של גשר שלוקח את המים של שתי האמות, מאחד את שתי האמות ולוקח אותם לאורקניה. למעלה, אוקיי, אני אסביר את זה כשנגיע לתצפית על אורקניה, ואז אני אדבר על אמות המים. בכלל, תודה, בואו נתקדם. האזור הלבן שם, הוא חצה את הוואדי הזה על גבי גשר. כאן אנחנו רואים אותו, כמובן חלקו קרס, ואנחנו רואים את ההמשך שלו כאן למעלה, בקו של האבנים פה למעלה, והמשיך. אז זו כמובן האמה הצפונית, אמת מי הנגר. תודה. הטיול היום הקיף את מצודת אורקניה, ואי אפשר היה לא להיכנס פנימה ולצפות אל המצודה המרשימה הזאת, אל הרכס הניסה מנותק שלפנינו, ששולט על כל הבקעה המדהימה שמתחת. כמו שאמרתי, גם על ציר האורך יריחו עין גדי, ועל כל הצירים שיורדים במצוק ההעתקים, כל המעלות שיורדים במצוק ההעתקים אל נאות המדבר שלמטה. למעשה המצודה, כמו שהקדמתי, הייתה מלכתחילה חשמונאית, נקראה על שם יוחנן הורקנוס, והמשך דרכה, לאחר שהיא גם נחרבה, הייתה הרודיאנית. אני מראה כאן את התרשים כמו שהוא מצויר בעיני הדמיון, מכיוון שהשרידים, כמו שאמרתי, המצודה לא נחפרה, וזה בערך התמונה שהייתה המצודה החשמונאית הרודיאנית. לימים, 250 שנה אחר כך לערך, המצודה נהרסת. סליחה, אחרי החורבן שלה, בסוף אחרי תקופת הורדוס, 250 שנה בערך, תקופה ביזנטית, הנזירים בונים את המנזר הקסטליון. זה המנזר, מנזר שכמו שהסברתי קודם, האופי הוא קוינוביון, זאת אומרת קיבוץ מוקף חומה, ומשתמשים כמובן באותם, בכל האבנים של המבצרים הקודמים, וגם במערכות המים שלהם ובמערות שהיו שם כדי ליצור קפלות תת-קרקעיות. ולמעשה כדי לקיים את כל המערכת הזאת, אין די בשישה בורות מים גדולים שנמצאים למעלה. בורות שמאספים את הגגות, בורות שמאספים את
חצרות, ואני כאן מחזיק בתרשים של מערכות המים למעלה על המצודה. ניתן לראות במרכז המצודה מספר בורות מים, אבל אנחנו גם רואים הרבה בורות מים מסביבה. אנחנו רואים בהיקף, תפוס את זה רגע, אנחנו רואים בהיקף השטח, זאת אומרת בדופן הצפונית, הדופן המערבית הנסתרת מאיתנו, בדופן הדרומית יש בורות מים ומקוואות למעלה מ-20. הם בעצם היו עיקר אספקת המים אל המצודה, וזה התבסס על אמות המים, ותכף אנחנו נספר על אמות המים. למעשה חיץ בין השטח הזה למצודה, זאת אומרת קו הגנה מערבי, זה בעצם, תשימו לב, אנחנו נמצאים בדיוק בנקודת התורפה של המצודה, הייתה מערכת בריכות, אני מראה אותה כאן, את הגשר שאתם רואים מולכם ואת שתי הבריכות שנמצאות מתחת לאיפה שיושבים, עומדים החבר'ה למטה, ובריכה שלישית, בריכה שלישית שנמצאת מעבר לגשר הזה מדרום, שימו לב, זאת אומרת גם בריכות, שתי דומות לבריכות בארמונות החשבונאים ביריחו, וגם מערכת ביצורים נוספת שמהווה חיץ בינינו לבין המצודה. להזכירכם, אנחנו היינו במתחם חקלאי שנמצא במורד הוואדי הזה, ממש במורד הוואדי הזה, וכשאמרתי אמות מים ובריכות וזה, התכוונתי שיכול להיות שחלק מהתהליך היה זרימת עודפים לכיוון המתחם החקלאי, הגירה שמה בנוסף. אבל בואו נדבר על אמות מים. אמות מים היו פאר הארכיטקטורה של התקופות הקדומות. היה בהם מעבר להנדסה פשוטה, יש כאן מדידות וגיאולוגיה וגיאוגרפיה, וכל מה שאתם רוצים יש בתוך החשיבה של אמות המים. אגב, במודרניזציה אתם יודעים מי נקרא בונה הקשרים הגדול? פונטיוס מקסימוס? אפיפיור, זה ממשיך עד היום. הוא זה שקיבל את התואר. אבל היה נציב המים, והייתה מערכת שלמה של מומחיות. מי שרוצה ללכת להבין קצת, שיקרא את הספר פומפיי ויהנה. להבדיל אבל מאמות המים שמתחילות במעיינות ומגיעות ליעד, אמות המים המדבריות ברובן לא התבססו על מקור מים של מעיין. כאן אנחנו נתקלים בשני סוגי מקורות מים, שני סוגי אמות. האחד זה אמות שמתבססות על מי שיטפונות, והשנייה זו אמה שמתבססת על מי נגר אילי. ולכאורה זה נשמע אותו דבר, ולא היא. למעשה, אמת המים שראינו אותה מקודם, למטה, אמת המים של הקדרון, 9 קילומטר אמה, מאספת מים, מי שיטפונות מהקדרון. מה זה מי שיטפונות? הקדרון מגיע, ראשו נמצא סביב העיר העתיקה בירושלים. בירושלים יורדים מספר מטרות זלעפות בשנה שיוצרים שיטפון בקדרון, והשיטפון הזה נמשך שעות ואפילו יממה. אנחנו רואים את הזרימה, היא אמנם לא בכל השעות האלו חזקה, אבל יש זרימה במשך שעות רבות, והאמה של הקדרון בנויה כמובן חלקה חפורה, חלקה חצובה, וחלקה נמצאת על גבי קירות תמך של בגובה של 18 מטרים. תחשבו על בניין בין 6 קומות. וכל זה מאסף המה שהרוחב שלה הוא בערך חצי מטר, והעומק שלה הוא גם בערך חצי מטר. וזו אמת הקדרון.
ראינו אותה שם, והיא מגיעה בעצם לנקודה הזאת בערך על, על בסיס האזור של הצד השני בגובה קצת בכמה מטרים מתחתנו ומגיעה לפה. האמה השנייה למעשה היא מגיעה לכאן מעבר, בתוך השטח הזה. האמה השנייה היא האמה שראינו מגיעה מדרום. האמה הזו יש לה סיסטמה אחרת לחלוטין. היא יושבת, כשאנחנו מסתכלים על הרכסים מדרום, הרכסים של המונטר, אנחנו רואים שהם קרטוניים. עיקר בורות המים המאגורות במדבר יהודה, אנחנו מכירים אותה חצובים בקרטון. קרטון היא אבן, היא סלע גירני לא מחלחל, אטום, יחסית אטום, שבתוכו, שעליו לא רק, בתוכו אפשר לאגור מים, בורות, לחצוב בורות, אפשר, הסלע הזה גם גורם לכך שהמים אינם נקבים לתוכו, לא כמו הסלע שאנחנו נמצאים עליו כאן, עכשיו, הגירני הזה, המים ניגרים עליו, מה שנקרא נגר עילי. עכשיו במדבר יש מספר אירועים של גשם זלעפות שנמשך דקות או פרק זמן קצר ונגמר. באותו זמן על גבי הקרטון זורמים כמויות אדירות של מים אל הנחלים, אל נחל סככה שנמצא פה מתחתנו. האמה הצפונית בנויה על איסוף מי נגר עילי של אותם מטרי זלעפות מקומיים. וכמו בשר אתה בא, בדיוק. עכשיו, האמה הזו, להבדיל מהאמה שתיארתי כאן, של חצי מטר, היא צריכה לתת מענה לכמות גדולה מאוד של מים שיורדים בבת אחת. היא הרבה יותר רחבה. ראיתם את הדרך ההיא שהראיתי לכם, הדרך האדומה הלבנה? הרבה יותר רחבה. כל מי שראה את האמה הבנויה, היא הרבה יותר רחבה. היא שני מטר אמה. ובכן, זו האמה הצפונית בשיטתה של מי נגר עילי, והאמה הדרומית בשיטת איסוף השיטפונות מהקדרון. שתיהן מגיעות לכאן. שתיהן צריכות לחצות את 750 המטרים שמפרידים בין הגבעה הזאת לבין מצודת אורקניה. אנחנו רואים כרגע את הגשר המדהים שחלקו התחתון הוא חשמונאי ובנייה אופיינית עם אתם מכירים את האבנים עם סיטות שוליים והבליסה המרכזית וצורת ההנחה שלהם גם, ואנחנו יודעים שהחלק התחתון הוא חשמונאי והחלק שמעלה ורודיאני והחלק החסר אנחנו לא רואים אותו כבר. האמות הללו הביאו את המים, אתם רואים את הקיר ממול, יש לנו תעלות משני צידי המצודה. אגב, אני רוצה רגע להראות שוב את התרשימים. התרשים של אמת המים הצפונית והדרומית והגשר, הכל הפוך כאן, כן, ככה. אמת המים הצפונית הקטנה, 2 קילומטר. הדרומית, 9 קילומטר. והגשר, 750 מטר. אנחנו נמצאים בקצה שלו. תרשים נוסף, שהוא 1877. מי מסתובב לנו פה? חבר שלנו מירושלים, קונרצ'יק עושה פה סקר, כמונו, ומצייר יפה מאוד את הגשר, מצייר יפה מאוד את בריכות המים, מצייר יפה מאוד את המצודה וכל מיני אתרים שנמצאים בסביבה. 1877, כאשר הכיתוב כאן הוא בגרמנית, והוא מספר לנו שזה הפליין וון מרט. בקיצור, מוכר לכם מירד. מה היה קיים כאן ב-1937? בעברית אומרים גורנישט. יש לזה אקסטנציה, גורנישט מיט גורנישט. זהו, אותו דבר כמו שעכשיו. חול וביצות. למעשה, זהו. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הגשר ועל קבורות המים, ציירתי כאן, או סליחה. צויר כאן, על ידי בית ספר שדה כפר עציון, הסקר הראשון של יוסי פלדמן שעשה את הסקר הראשון של לעמוד פה. מצוירים פה בורות מים, מעל 20 בורות מים מצידי המצודה, בשתי מפלסים.
מפלס אחד אנחנו רואים אותו, רואים את הבחור שמטפס. מתחתיו בסיבוב לכאן ולכאן יש קו של ברות מים, ויש עוד קו ברות מים קצת יותר גבוה ששימש בתקופה ההרודיאנית, ורואים אחר כך שהוא כבר הפסיק לשמש. המפלס היותר תחתון שימש גם בתקופה הביזנטית, כאשר הוקם המנזר, הקסטליון, השמישו הנזירים את חלק מהמה, זאת אומרת חלק מהגשר כאשר הוא נמוך, ארוס, וחלק מהמה מהצד. עכשיו, איך אנחנו, מה האינדיקטור לגילאי האמות? אנחנו משתמשים, גם זה נושא שדון הרבה, הסטיח שמטייחים בו את האמה מהווה אינדיקטור לגילה של האמה, זאת אומרת השכבה הראשונה של הטיח, כי האמה עוברת טיוך נוסף, שיפוצים וכולי, וגם משקעי טרוורטין שמשנים את הכאילו טיח ומצרים כמובן את האמה. הטיח החשמונאי הוא טיח חד שכבתי שבנוי כמובן מסיד וחומרי מילוט מהודקים היטב, מוחלקים היטב. בתקופה ההרודיאנית אנחנו רואים את התוספת של אפר כחומר מגבש וחומר אוטם, והטיח הופך להיות מלבן יותר אפרפר. בתקופה הביזנטית, שימו לב, אתם תראו את זה בכל מיני אתרים שאנחנו מטיילים בהם, הטיח הוא כבר אדום, אדמדם. מאיפה זה? מדובר בחרסים קדושים היטב שיוצרים את האיתום ואת הטיוך, ובתקופות הממלוכיות אנחנו כבר רואים חרסים גרוסים, זאת אומרת משהו אדמדם אבל עם שברי חרסים בתוכו בגדלים אלו או אחרים. אז זה הבסיס לבסיס אחד. בסיס נוסף הוא, מדובר על שכבות שונות, זאת אומרת צורה של שיחוב משכבה אחת לשלוש שכבות, שבתקופות מסוימות גם השכבות משמשות לתיארוך. גם בורות המים, אנחנו יכולים להבין שבורות המים התמלאו באחת, והם נמצאים, תסתכלו על ההבדל, הם נמצאים בתוך שכבות מאוד לא, מאוד מפוררות כאלו. זאת אומרת, בורות המים, להבדיל ממצדה שאתם מכירים בורות מים שיש להם תקרה ישרה, חלקה, פשוט חתכו וקיבלו גג. פה היו צריכים לחפור בור ולטייח אותו. עכשיו, הטיוך היה בשלוש שכבות. שכבה בסיסית, עליו שכבה שתחזיק את השכבה הבאה, ושכבת טיוך דק, טיוך חלק ואטום לגמרי. אטמו גם את התקרה. תחשבו שהמים נכנסים בבת אחת, מעלים את הבור, המים עוברים את הצדדים, נכנסים מהצד השני, הורסים את כל הקיר. אז היו צריכים לאטום את הבור כבור אטום לגמרי. זהו, הבורות, אנחנו לא ניכנס לצערי לא לבורות, אנחנו לא נרד לאמה, אנחנו לא נראה את הבריכות, אבל קיבלנו את המימד של אמות המים ושל מפעל המים האדיר שלאחר התקופה ההרודיאנית חרב, ותודה רבה. מספרי ברזל התפקד. מספרי ברזל התפקד. איזי? כן. עשה פה עצירה קלה, הוא נתן את שתי האופציות שנפגשות שם. עכשיו אני שומע, עכשיו אני שומע. אני נעזי. אלו, אה! סופדילה. תודה. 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 תוד
חבר'ה, לשבת, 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 לשבת כל היום. כל מי שלא הגיע, כל מי שהגיע רק עכשיו, אני רוצה רק לעדכן שבעוד כ-200 מטר אנחנו נעצור. יש לנו שם מקום, אתר מאוד מאוד מעניין. מחכה. קלעי, לא מופרך לומר שייתכן והיה פה גם מחנות צבא, ייתכן מחנות צבא רומים. לא לשכוח שהוא נמצא קרוב לקדרון ולמעלות שלו. בלט שם הרבה יותר מסתם גדירות צאן, היה שם קירות פנויים מאוד מאוד מרשימים, וגם מבנים עם קירות כפולים, שזה גם כן, זה בנייה ממלכתית יותר, לא הפלאפ. אבל בכוונה עצרנו במקום הזה. להזכיר לכם, הקדרון נמצא מעבר לרכס שכאן מדרום לנו. כאן אנחנו מתחילים את הרומן שלנו עם אמות המים. אני אדבר עליהם יותר מאוחר ביתר פירוט, אני רק רוצה לתת לכם נגיעה טעימה ולראות אותם לשנייה. למעשה כולנו נמצאים בצל, ולכן אתם לא רואים או כן רואים את הקיר המרשים שנמצא כאן מעלינו. מי שמצלם מזהה את הקיר. אוקיי, הקיר הזה הוא אמת המים המגיעה מן הקידור. חבר'ה, מעלינו כאן מצפון לנו, איפה אמת? יש קיר אמיתי, קיר תמך של אמת המים. בנקודה הזו היא בנויה, היא לא חצובה, היא לא חפורה, היא בנויה. שימו לב, האדמה, הסלע כאן הוא מאוד מאוד פריך, מאוד מאוד לא יציב, ולכן היה חשוב לבנות אותה כדוואי. ובכן, איזו אמה הזאת? אנחנו נדבר היום על שתי אמות מאספות מרכזיות. זוהי אמת הקדרון. תזכרו, הקדרון מעבר לרכס הזה. 9 קילומטר מאורקניה. קיים סכר. עלה ממנו מגיעה אמה, ואני אחרי זה אספר ואפרט יותר. מגיעה אמה שמגיעה אל המבצר בצד אחד. בצד השני יש אמה צפונית, ואם אני מראה את זה כאן בתרשים, יש לנו את האמה הדרומית שמגיעה מן הקדרון ומביאה ב9 קילומטר את המים על המבצר, ואת האמה הצפונית, וזה בדיוק כמו, זה הפוך כך, כן? את האמה הצפונית, 2 קילומטר כמעט, שמביאה מצפון. ואז יש לנו את הקשר שאליו אנחנו נגיע כדי לראות את המבצר עצמו. הכל כאן הפוך, כן? זה ככה. הקדרון, המצפונית, והקשר למבצר. אנחנו מתקפלים מפה, מספיק לכם, אתם הלכתם מספיק, ואנחנו...